עכשיו אנחנו רוצים לשוב ולהיזכר באירועי השבוע האחרון. הנה דבר המערכת על הנאסא השבוע בצפון. בשבוע האחרון שהביא איתו עלייה במפלס הכנרת ושלג במקומות הגבוהים, נשמעה המילה היסטוריה כמעט כל שעה עגולה. נכון, אחרי נובמבר שרבי שחון, או בקיצור, נובמבר המשוגע, זכינו להרגיש את החורף מקרוב עם הדברים החיוביים שלו, אבל גם עם הדברים השליליים. אנשים רבים מתחום החקלאות הרגישו את הסופה הזאת על בשרם, או יותר נכון, עמוק בתוך כיסם. בלילות אני בוכה. לאיפה אני אפנה, לאיפה אני אלך, לא יודע. מאיפה נביא לה משהו שיחיו. אתמול שר החקלאות יאיר שמיר הודיע שהוא לא בטוח שהמשקים הקטנים יוכלו להתגבר על הנזקים. בישראל כמו בישראל אנחנו למדים שאנחנו לא מוכנים לשריפת ענק רק אחרי אסון קרמל, ושאנחנו לא מוכנים לסופה עד שהיא מאחורינו. כדאי מאוד שמשרדי הממשלה יודו באמת, יקו על חטא ויתנו לחקלאים האומללים את מה שמגיע להם, הכרה באסון טבע ופיצוי בהתאם. השבוע בריטואל הקבוע כמדי שנה הודיע משרד הבריאות על סגירת חדר המיון הקדמי בקריית שמונה. אם זה יקרה או לא, רק אישה אחת במדינה יודעת, וקוראים לה שרת הבריאות יעל גרמן. אני רואה כמעט בכל עניין שאני עוסקת בו ששכחו פשוט את המושג טובת הציבור, שהשיטה לא עובדת לטובת האזרח, ולמעשה עלינו להיאבק על כל נושא כדי לקדם אותו. המשמעות של סגירת חדר המיון הקדמי היא לא רק שלתושבי קריית שמונה לא יהיה מי שייתן להם כדור נגד כאב ראש ב-12 בלילה, אלא שלכל עשרות אלפי המטיילים והחיילים בגליל לא יהיה מי שייתן להם טיפול עזרה ראשונה כשקופת החולים כאן סגורה. אסור לו לבית החולים צפת ולמנהל בית החולים לסגור את חדר המיון הקדמי בקריית שמונה, שבסופו של יום זה יפגע גם בבית החולים. לא ברור למה מלכה צריך להתחנן כדי לקבל את המובן מאליו, ולמה בשטח כל כך גדול, שירות בסיסי כל כך הוא לא מחויב המציאות רק כי הוא רחוק מתל אביב. גם כאן האצבע מופנית כלפי ראש ממשלתנו. זה יפה להבטיח לקדם את הפריפריה ולדאוג לחלשים, אבל בחיית דינק, הגיע הזמן לקיים. לקראת חג המולד שיחול ביום שלישי נפתח השבוע בנצרת הקריסמס מרקט. מדובר באטרקציה חדשה של השנים האחרונות שמנצלת את כוח המשיכה של העיר ההיסטורית ואת כוח הקנייה של התיירים המקומיים והזרים שרק מחכים לפסטיבל כדי לבוא ולחגוג. מכל העולם מגיעים לפה לראות החג המולד. אצלנו בנצרת הוא חג כל כך מפורסם בכל העולם. כחצי מיליון מבקרים הגיעו לשם בשנה שעברה, השנה כבר מצפים אפילו ליותר. נכון, חג המולד הוא חגיגה דתית נוצרית, אבל רק תראו למה הוא יכול להפוך בישראל. לא בהכרח להתבדלות, אלא דווקא לאירוע בו חוגגים כולם, אפילו מי שלא מאמין בשילוש הקדוש או בצלב. האירועים האלו, שבאמת מקרבים ומאפשרים לאנשים מרקעים שונים לחגוג יחד, כל כך חסרים לנו בנוף הצפוני. ואם כבר יש אחד כזה, לא נותר לנו אלא לברך שיהיה מרי קריסמס.